ימי הולדת של מיכל הקטנה הפכו כבר לריטואל קבוע בלוח השנה של הביצה, קיר הפרחים המסורתי, הבלונים, ההוגה המטורפת ובעיקר מנה גדולה של מיכל הקטנה. אתם בטח זוכרים, אצל מיכל זה תמיד הצירוף הזה של יכולת כלכלית משפחתית עצומה, מעולה בחרדתיות של ילדה שצריכה לוודא שוב ושוב שאוהבים אותה, שהמסיבה שלה הכי טובה בכיתה, בכל זאת היא עדיין לא לוקחת סיכונים ומוודא שכולם יגיעו, מציבה קיר פוטוגני שיראה מושלם ברקע של האורחים בפידים ברשתות החברתיות, בחריצות ראויה לציון של בולדוזר, היא מפוצצת לפני כל יום הולדת את החברים, בספק הודעות, ספק איומים. אתמול פגשתי אותה במקרה ואמרתי לה שאני לא יכול להגיע, ומה שאני עברתי מאז, אז הנה מיכל, באתי, מזל טוב, הגעתי. זה הגזמה מה שקורה שם, הבנו, אנחנו פה. אני לא בטוח שמיכל תזכור מי הגיע ומי לא. תעשו לי טובה, תראו לה את הקטע הזה, אנחנו פה. כמה שהיא קטנה, ככה היא מאיימת. מה לך המקום בוואטסאפ אבל מהעוד הזמנה ועוד הזמנה, ולוודא שאת מגיעה. זה לא רק לוודא, גם שאתה אומרת לה סבבה, מה סבבה, אז את באה? אתה יודע, כן, לא, אבל יש לך גם את אייל גולן, אמרתי, אל תדאגי, אני אנווט. גם ראה לך את המקום בטלפון. טוב שיש לי אייפון 7 עם איזה 120 ג'יגה בייט. אז הרמיזות של קלת השמחה עבדו, יצפן הגיעה, אורנה דאץ עם בן הזוג, עדי ביטי, שירלי בוגנים, מרינה קבישר, אמיר פרישר גוטמן וגם בן הזוג ינאי. לבן אל תבורי יש תפקיד, הבייביסיטר, לבן של מיכל הקטנה. אימצת את הילד? אימצתי אותו קל. הבזוג שלך יודעת שיש לך ילד כבר? כבר הרבה זמן הילד שלי, הוא הילד משותף שלי, של ניר, של אורטל ושל מיכל. בקטנה היו גם הופעות של אליעד נחום ודודו אהרון, אפילו השרה לשוויון חברתי גילה גמליאל הגיעה. מי יודע, אולי יום יבוא וכל אזרח שחוגג יום הולדת ירשה לעצמו בשוויון דוכני אוכל איטלקי, מקסיקני, מזרחי, או בופה מטורף של מתוקים, כולם בצבעי המותג ורוד וצהוב. ואל מול כל השפע הזה עומד בגבורה בחור אחד שכבר בקושי מזהים. Oh my gosh. תקשיב, אם הוא אוכל את כל ההוגה הזאת, הוא מחזיר את כל מה שהוריד. מה אתה יכול לאכול? לא, אני לא אוכל, אני כאילו עושה ספורט ועושה אירובי וחדר כושר ואוכל נכון, בריא, ולא ניתוח ולא כלום, וזהו, ננעלתי על זה, ננעלתי. ירון ברלד ירד כבר מ-150 קילו לפחות מ-98, נכון להיום. חבריו או כל מי שמכיר אותו בעצם מקבלים ממנו שטף עדכונים, צילומים של המשקל ההולך ופוחת. זה כולל רמות קולסטרול בדם, סוכר, טריגליצרידים, או במילים אחרות, מי אמר TMI ולא קיבל. החשש שיחד עם הקילואים ייעלמו גם האינסטלטור המוגזם או היונה. אני מרגיש רע מאוד, אני רעב. אתה רעב, אה? שאלה אבל רצינית. אתה מפחד שזה יהיה פחות מצחיק עכשיו שאתה נהיה רזה? ישראל כץ רזה, איי, איי, איי. אם הוא ימשיך ככה, אולי בשנה הבאה הוא יהיה ירון הקטן. מיכל בכל מקרה מודיעה בזאת שזהו, זה נגמר. עד הודעה חדשה. עד כמה? 34. מה יהיה ב-40? וואו, יש לי סקופ. זו מסיבת הסיום שלי. אני עכשיו יוצאת לפגרה, ואני אחזור בגיל 40.